האם נתקלתם באדם מאוד חכם, שפעם אחר פעם פגע בכם בדבריו, בלי שהוא בכלל שם לב לכך? אם אתה כל כך חכם, איך אתה לא יודע שזה פוגע? התשובה, הוא מלא ב-IQ, אבל חסר לו EQ. IQ זו מנת משכל, כלי מדידה לאינטליגנציה ויכולת חשיבה. לעומת זאת, EQ זו אינטליגנציה רגשית, היכולת להיכנס לנעליו של האחר, לחוש ולהבין את רגשותיו. במלאכת המשכן אנחנו מוצאים פעם אחר פעם שדרוש איש חכם לב. מהי חוכמת הלב? חוכמה מזוהה עם המוח. הלב מזוהה עם הרגש. אולי חוכמת הלב זו לא יכולת שכלית, מדעית או מתמטית, אלא חוכמת הרגש, אינטליגנציה רגשית. הכתוב מעיד על שלמה המלך שהיה חכם מכל האדם. לפניו ולאחריו לא היה איש חכם כמותו. מיד אחרי התיאור הזה מופיע סיפור אחד שמעיד על חוכמתו העצומה. המעשה המפורסם של משפט שלמה, בסופו הוא חשף מי היא ההם האמיתית של תינוק המריבה. שימו לב, האירוע הזה מעיד בעיקר על חוכמתו של שלמה בתורת הפסיכולוגיה והרגש האימהי, יותר מאשר על כישרון שכלי. אז אל תהיה צודק, תהיה חכם. גם אם אתה צודק על פי השכל, לפעמים צריך לוותר על החוכמה השכלית לטובת חוכמת הרגש. וכדאי לרכוש טקט, לדעת מה לומר, איך לומר, מתי לומר, ובעיקר מתי לשתוק.